בוקר טוב, יום רביעי. חכמינו אומרים, אין הברכה מצויה אלא בדבר הסמוי מן העין. שנאמר, יצב השם איתך את הברכה בהסמך. למה באמת הברכה שרויה רק בדבר שסמוי מן העין? אז יש שתי אפשרויות. המהרש"א אומר, בגלל עין הרע. כי כשהדבר גלוי, אז בני אדם נותנים את עיניהם על הדבר הזה, וממילא עין הרע גורמת לכך שלא תהיה ברכה. לפי זה, אחד, זה תלוי בעין הרע. כלומר, זה תלוי באמת שאנשים שמים שם את עינם הרע. הדבר השני, הנימוק השני, קודם כל, יש קושי בהסבר הזה. הקושי בהסבר הזה, מכיוון שכתוב שמי שהולך למוד את גורנו, לא יברך. השולח ברכה בקרי הזה אחרי שמדד, משום שהברכה לא מצויה בדבר שלא סמוי מן העין. אבל הרי אדם לא נותן ודאי עין הרע בדברים שלו. אומר אדם נותן עין הרע בדברים של השני, אבל למה בדברים שלו? אלא בעל כורחנו, הנימוק הוא אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין, זה בגלל שדרך וכבוד הנס והברכה, לבוא רק בסתר. אם כן, זה עניין של הנהגה של הקדוש ברוך הוא את העולם. וההנהגה היא שזה בא דרך, בהנהגה שבסתר, ולא בדברים שזה נקודה מעניינת. האם יש הבדל בין הסגנון של, בסגנון ודאי שיש הבדל, האם יש הבדל במהות, בין מה שרבי יצחק אמר, אין הברכה מצויה עליו דבר הסמוי מן העין, לבין מה שרבי ישמעאל אומר, שאין ברכה מצויה, אלא בדבר שאין העין שולטת בו. זאת אומרת, המהרש"א עושה רושם שכנראה לשיטתו, אומר שאין מחלוקת. ושניהם בעצם אומרים שברכה שרויה רק בדבר שלא ספרו אותו ולא מדדו אותו. והשאלה היא שרק נחלקו בשאלה מאיפה לומדים את זה. האם לומדים את זה מהמילה באסמך? שכך כנראה הבין רבי יצחק, והוא הבין שהמילה אסמך זה מלשון סמוי, בעוד שרבי ישמעאל ותלמידיו הבינו את זה באסמך, באוצר, באיזה מקום מרוכז שלו. זה. אבל יש כאלה שאמרו לא ככה, יש כאלה שאמרו שיש מחלוקת. מי שלומד מהאסמך סובר שצריך שיהיה סמוי, כלומר שאף פעם לא ידע מעולם כמה יש שם, כמו סומה. אבל לתלמידי רבי ישמעאל לא צריך שאף פעם ומעולם לא ידעו, אלא שעכשיו הוא לא יודע. יש כאלה שאמרו באופן אחר שיש מחלוקת. מהי המחלוקת? רבי יצחק סובר שצריך שהמידה או המניין לא יהיו ידועים. כמו שהוא אמר, סמוי מן העין. אבל לפי רבי ישמעאל, הנקודה היא לא אם המניין או הספירה ידועים, אלא הנקודה היא רק שהעין שלו עכשיו לא תראה את זה. זאת אומרת, כאילו יש כאן איזושהי פגיעה במציאות הזאת שעכשיו העין רואה. אז נעזור קצת את הגייטות, מתבונן בדברים של הגמרא. שמואל אומר שכספים אין להם שמירה אלא בקרקע. בפשטות, וכך אומר הראש, רק כסף שמירתו בקרקע. כי גנבים מוסרים את הנפש על כסף, וכסף לא מתקלקל בקרקע. הרמב״ם ביאר, הביא את דעת הגאונים, שבאמת זה כל דבר שמסעו קל ולא מתקלקל בקרקע. כמו לשונות של כסף, אבנים טובות וכדומה. וכך גם הגרא הבין שבאמת הראש סובר כמו אותם הגאונים, שהכוונה היא כל דבר שגנבים מוסרים את נפשם עליהם, ומסעו קל ולא מתקלקל, שמירתו בקרקע. אבל הפרישה הבין לא ככה. הפרישה הבין שרק המטבעות שמירתם בקרקע, כי הגנבים מוסרים את הנפש. אבל הגאונים סוברים שלא צריך שימסרו את הנפש.
כלומר, אין צורך בשני התנאים, שגם זה דבר קל וגם שימסכו את הנפש. מספיק שמסעם קל כדי שהשמירה תהיה רק בכך. בוקר טוב ושלום.